חלון טיק טק, תן לנו, אני בורח מפה מהר. Thank you.
הדור הזה. הבוקר יש כדר ירוק. מה מנעשה? אתה תיכנס לאן, אתה נראה פרצים. גורם את הקרון פה? גורר, כן, יפילו את הגיר לפתח חמר. רק אדון. מה זה הפקקים האלה בלילה? כביש אחד, בונים אותו, אתה לא מבין.